הכרעה כוחנית שתאפשר שינוי מהיר של שיטת המשטר בישראל. זו הסיבה להתנהלות של חבר הכנסת רוטמן בחדר הוועדה. זו הסיבה מדוע הם מסרבים להיענות לבקשת הנשיא ולעצור את מרוץ החקיקה. קו ישיר, נאמר, קו ישיר, חבריי וחברותיי, מחבר בין רצונם של רוטמן, סמוטריץ' ולוין להניף יד על מערכת המשפט, לרצונם להניף יד גם על מערכת הרווחה הישראלית ועל מדינת הרווחה שלנו. במגירות של פורום קהלת יש עוד הרבה תוכניות לחיסול הרפואה הציבורית, להפרטת מוסדות הרווחה ומוסדות החינוך, לחיסול התקשורת הציבורית העצמאית. כל אלה הם הצעדים הבאים של המהפכה המשטרית, והנפגעים הראשונים יהיו יושבי הנגב והגליל. חבריי וחברותיי, הדרך היחידה למנוע את הדהירה המטורפת הזו היא הרחבה דרמטית של המחאה הציבורית בשבועות הקרובים, ולא רק הרחבה של המחאה אלא גם דיוק הכתובת שלה.